לא, דעה נגמר. אי אפשר להפוך אותך עוד פעם. אבל כאילו במקום שאין כבר ספק, זה המקום שהגעת לאין שאלה. איך תדעי שהגעת לסוף? ביום שכשתשאלי שאלה ותגיעי לאותה תשובה, אז תבין שהגעת לסוף. ביום שתשאלי שאלה... ותגיעי לאותה תשובה, אז תבין שהגעת לסוף. כל שאלה שלא תשאלי, תקבלי את אותה תשובה. אה, תגיעי תשובה מכל שאלה. הבנתי. נגיד לגעת לזה שאת לא יודעת, ועכשיו מישהו שואל אותך, ואולי ככה? לא יודעת, אולי ככה? לא יודעת, אולי ככה? טוב, אז זאת התשובה, לא יודעת. הלאה, נקרא עוד פסקה. באפשרות אחת היא... איזה עמוד? 194. באפשרות אחת היא... אפשרות אחת היא שאדם מסתכל על החלום רק מנקודת המבט של זה שחולם את החלום. נכון, נכון? אפשרות אחת, להסתכל על החלום מנקודת המבט של זה שחולם. זה כמו להסתכל מנקודת המבט של האחדות, של האין שכל, אוקיי. האפשרות השנייה היא... שאדם מסתכל על החלום רק בנקודת המבט של זה שנמצא בתוך החלום. נכון, אני רוצה להגיד עוד משפט לגבי הקודם. על הקטע שהוא אמר לה, אם את בטוחה שתלויים, אז תקפצי מהחלום. אבל זה הפוך. איך נדע אם אתה בטוח שאתה אלוהים או לא? לפי האם יש לך רצון לבדוק אם אתה אלוהים. אם אתה חווה שאתה לא מסוגל לקפוץ מהחלום, זה סימן שאתה לא בטוח שאתה אלוהים. עד רבה, אם עדיין יש לך רצון לבדוק, רגע, בוא נבדוק אם אני יכול. זה סימן שאתה לא אלוהים. זה סימן שלא משנה מה אתה עשה, אתה לא אלוהים. גם אם תקפוץ ותרחף באוויר, אתה לא אלוהים. למה? רגע, למה? כי אם נגיד אתה קופץ, אתה פתאום מרחף באוויר, גם אז אתה לא בטוח שאתה אלוהים. איך אתה בטוח שאתה אלוהים? אולי אתה ציפור. אולי אתה בן אדם שיכול לרחף באוויר. אלוהים זה המקום שאתה נמצא בצמצום, אתה בטוח שההפך שלו גם נמצא עכשיו. אתה נמצא פה, ואתה בטוח שאתה נמצא בכל המקומות בעולם בו זמנית. אתה מושלם, אתה רוצה לעבור לחיים, אתה רוצה לעבור. נכון, אבל אם אתה לא בטוח בזה... אתה בטוח ומרגיש את זה גם? בטוח, פירושו מרגיש. אוקיי. כן. אז אם אתה... הגענו למקום שאתה עושה מה שאתה רוצה, אז זאת אומרת שאם אתה מביא לה... אתה לא עושה מה שאתה רוצה, הכל קורה כפי רצונך. הכל קורה כפי רצונך. אז זאת אומרת שאם הבאת לך מישהו שישאל אותך, בוא נראה אותך קופץ מהחלום, אז אתה לא בטוח, כי אתה הבאת את הדוגמה הזאת. מי זה אתה לא בטוח? השאלה מי אתה? אם אני אלוהים, אז אני עשיתי את כל המשחק, מה הבעיה? השאלה היא מי אתה מזדהה? אתה מזדהה עם ההוא ששאלו אותו, עם ההוא ש... אז איך אתה אומר? לא, לא, לא יודע, אתה חכם ממני. זה הכל. כי אם לא ניתן לו את ההסבר הזה, אז גם אני לא אלוהים. תלוי, התשובה היא, אני אומר לו, ואם אני אקפוץ בחלון וירחף, זה אומר שאני אלוהים? זה גם לא אומר שאני אלוהים, מה זה נתן? זה כמו אחת רצתה להזיז את השמש, אמרה, אם אני אלוהים, אני רוצה להזיז את השמש. אמרו לו, אבל גם אם תזיז את השמש, את לא בטוחה שאת אלוהים. הלאה, והאפשרות השנייה היא? האפשרות השנייה היא שאדם מסתכל על החלום, רק מנקודת המבט של זה שנמצא בתוך החלום, שאינו מודע כלל. לכך שהוא נמצא בתוך המחשבה של עצמו, שחושב את החלום. נכון, שזה מה שקורה פה בעולם, שבן אדם נמצא בתוך חלום, והוא לא יודע שהוא בתוך חלום. אוקיי, באפשרות השלישית היא... באפשרות השלישית היא שאדם מסתכל על חלום נקודת מבט מעורבת, שבה האדם חווה גם את החלום כמציאות ממשית, והאדם חווה את ישותו הנפרדת והעצמית שבתוך החלום. ואף על פי כן, האדם יודע ומבין שכל מה שקורה בתוך החלום, כל זה קורה בשום מקום ממשי, וכל הישות אין... כל הישויות, הם ישות אחת וכו'. שימו לב, שימו לב. הכל קורה בשום מקום ממשי, זה לבוש של כל ההגדרות, הן לא באמת ממשיות. אתה אומר, הנה, זה ספר, זה כלום. אתה יודע שזה בשום מקום ממשי. זה לא באמת ממשי. כן, לא, אבל אני מחדד לך, זה לא מקום ממשי. המקום זה מקום של ספר, זה מקום של אין ספר. יש הבדל בין המקום של הספר לבין המקום של אין ספר. אבל אתה מבין שכל המקום נמצא בשום מקום ממשי. זה לא ממשי המקום. מה כתוב? לא, לא על וירטואלי. שבחינתך אין הבדל ביניהם. שבחינתך אין הבדל. אתה אומר, הנה, אני רוצה לקנות את הספר, ובחווה שלך לא קנית שום דבר. הבנת? אתה הולך לחנות, ואתה אומר, אני רוצה לקנות ספר. עכשיו, אם אתה בטוח שאתה קונה ספר, אז אתה מפחד לפעמים, אתה נעול על הרצון. אם אתה תהיה בחווה, אני קונה את הספר, אבל אני בעצם קונה אוויר. אתה זוכר עם החולצות הצהובות? כן. אתה חווה שזה אותו דבר. ואף על פי כן, אתה, כאילו, אתה אומר, אני רוצה לקנות, זה כמו אתה הולך לחנות, תחשוב שהחדר ריק. אבל זה לא בחלק אחד, אני חווה את זה. תקשיב, תקשיב, תקשיב בדימוי.
תקשיב בדימוי. אתה עכשיו נכנס לחדר. כן. יש פה מוכרת. והחדר ריק. ואתה אומר לה, תביא לי את, את החליפה הצהובה. אומרת לך, מה אתה רוצה את הצהובה הזאת? והחדר ריק. אתה רוצה את הצהובה הזאת? את הצהובה הזאת. אומרת לה, לא, אני לא רוצה את הצהובה, תביא לי משהו אחר. תבין? עכשיו, אם אתה היית בחוויה כזאת, ויש לך את שני, אז יש לך את שניהם. הבנת? עכשיו נעשה את זה הפוך. כשאתה נכנס לחנות ואת אומר, אני רוצה את החולצה הצהובה, תדמיין שלך את דרך. ונגיע לתחזר. לא, זה אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר, כן. מה זה וכל הישועות המשות אחת? מה זה כל הישועות המשות אחת? זאת אומרת, שאתה אומר, הנה, זה פה וזה שם, אבל אין הבדל, זה כמובן אחד. כי בלא יודע, אין הבדל. אם אתה תהיה אמיתי, כן עם עצמך, אתה לא יודע, אין הבדל. בדיוק כפי... מה שהדברים נראים מנקודת המבט של זה שחושב את החלום. הלאה, ואחת השאלות... אחת השאלות הגדולות ביותר היא, האם אולי גם כל העולם שלנו הוא רק חלום? טוב, זאת השאלה הבסיסית ביותר, אולי כולנו נמצאים בתוך חלום. יש כאלה שמגלה להם שהעולם שלנו הוא רק חלום, ומילא השאלה הזאת המתבקשת היא, אם העולם שלנו רק חלום, אז מה בדיוק קורה במציאות האמיתית? כן, עכשיו יש כאלה שאומרים, כן, מה, אתה לא יודע, העולם שלנו זה רק חלום, אנחנו צריכים להתעורר מהחלום, להבין שזה חלום. אין בעיה, אני מוכן להבין שזה חלום, אבל מה קורה במציאות האמיתית? אוקיי, ואולי... אולי, והאם אנחנו נמצאים בתוך חלום, שגם הוא נמצא בתוך חלום אחר, וכאן הלאה עד אין סוף, זה הגיוני אבל? אולי, אולי לא, אולי סוף, אולי הסוף. ובכלל, מה זה בכלל משנה? אם אנחנו נמצאים בתוך חלום או לא? נכון, ועכשיו השאלה אני שאלתי, ורגע, אבל מה זה בכלל משנה אם אנחנו בתוך חלום או לא בתוך חלום? נכון, אז הנה, אז בשבילך נקרא את הפסקה הבאה, אבל זה לא מי שנפגוע בך, כן? אבל תקרא את הפסקה הבאה. אז תקרא, אתה... האנשים מבינים שידיעת האמת היא תמיד טובה למען עצמם. ראית? כי בן אדם אומר, אבל מה זה משנה לי אם אני בתוך חלום או לא חלום? אז מה כתוב פה? הטיפשים לא מבינים שלדעת את האמת זה טוב. קודם כל לדעת האמת, אחר כך נתקדם קדימה. מה יצא לי מזה שאני יודע את האמת? קודם כל תבין. למרות שמצד האמת יש שכל גדול במישהו שאומר מה יצא לי מזה שאני יודע את האמת. כי לא לדעת שום דבר זאת זה טוב. אבל אתה לא, אבל אתה כן יודע משהו. אז אם אתה כבר יודע משהו, עדיף שאתה יודע את האמת. כדי שמזה תגיע ללא יודע. ולא יודע את זה. יפה. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה.